בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אז אם את חדשה כאן בערוץ, נעים מאוד, שמי רחלי ואני בונת ציפורניים. ואם את במקרה בונת ציפורניים או חובבת ציפורניים, את תמצאי המון עניין כאן בערוץ. יש כאן מדריכים ועבודות שאני עושה עם לקוחות וקישוטי ציפורניים, כל כך הרבה דברים שקשורים לציפורניים. אז אם את אוהבת את התחום, תמצאי כאן עניין. יש לי עוד ערוץ, ערוץ הבלוגים, ששם אני משתפת ומתעדת כל מה שקורה לי במהלך יום-יום, גם סיפורים עם לקוחות וגם כל מיני אהבות שלי שלא קשורות לתחום הציפורניים. זה המקום גם להזכיר ולהגיד ולהתנצל לבנות שרושמות לי בהודעות פרטיות, אם זה בוואטסאפ ובפייסבוק ובמיילים ובסמס ובכל מקום אפשרי, כל מיני שאלות שקשורות לתחום, כל מיני בעיות, אני לא מספיקה לענות, אני כל כך כל כך מתנצלת. אני מקבלת תשובות על שאלה שמישהי שאלה עם סימני שאלה, כאילו מה קורה תעני לי, או אפילו אני מקבלת משפטים, אני ממש מאוכזבת, הייתי בטוחה שתעני לי, אני ממש ממש מתנצלת, אני פשוט לא מספיקה לענות לכולן. בגלל זה אני עושה את הסרטון הזה של שאלות ותשובות, שמי שרשמה לי ושלחה לי הודעות ועדיין לא נהנתה ועדיין לא קיבלה ממני תשובה, זה בעצם המקום שאני עונה לכולן. ואפילו קיבלתי הודעה על כך ממישהי שהיא רשמה לי אני מתנצלת, ראיתי שענית לי באיזשהו סרטון של שאלות ותשובות, היא כנראה לא ממש עוקבת באופן רצוף אחרי הסרטונים, ופתאום היא נכנסה לסרטון והיא ראתה שכן עניתי לה שם. אז אני שוב, אני מתנצלת, אני מקווה שאתן מבינות שקשה מאוד לחזור לכל כך הרבה הודעות כשאני חוזרת בערב. אבל מי שמחוברת לכאן לערוץ היוטיוב, וזה המקום באמת להזכיר שמתחת לכל סרטון יש קובייה אדומה ורשום עליה ירשם כמנוי, לידה יש פעמון קטן, אם את לוחצת על הפעמון אז יוטיוב מתריע בפנייך על כל סרטון חדש שעולה לערוץ, ובקרוב יש גם שידורים חיים שיתחילו כל בוקר. אז כדאי להירשם וכדאי לחוץ על הפעמון, ואם את רשומה לערוץ גם את יכולה לרשום לי בתגובות, ואז את לא צריכה לחכות לסרטון כזה שיעלה לערוץ, ואת לא צריכה לרשום לי בהודעות פרטיות ולחכות לתשובות, אלא פשוט כל ערב אני חוזרת מהעבודה, אני באה אלייך, אני באה לכאן, אני עונה לכולן, באמת, אני משדלת פה לענות לכולן. במקום להתפזר, החלטתי שפה זה המקום, ופה אני עונה לכולן. זהו, אחרי שחפרתי, בואו נעבור לסרטון. הללויה, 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 שאלה ראשונה, היי רחלי, צפיתי בסרטון שלך של הדבקת ציפורניים והבנתי שמאוד חשוב שלא ייווצרו בועות אוויר. זה לא רק בהדבקת ציפורניים, זה גם בבנייה. מאוד חשוב שלא יהיו כיסא אוויר. אז איך בעצם להימנע מזה כאשר אני מדביקה? אני צריכה בעצם כשאני מדביקה ללחוץ חזק כדי שלא יהיה כניסת אוויר, לזה הכוונה בעצם? אני לא יודעת איך בדיוק להסביר לך, יש כאלו שנוהגות להדביק את הטיפס, את הציפורן בצורה כזאת, ויש כאלו שנוהגות להדביק את זה ככה. לא משנה באיזה דרך את בוחרת, הדרך צריכה להיות בלי בועת אוויר. בועת אוויר יכולה להיווצר שם לחות וירקת. ואני יודעת שיש גם הרבה לקוחות שהן באות לעשות הדבקת ציפורניים, הן לא כזה ממהרות להסיר אותם אחרי שלושה ימים, מה שנכון לעשות. הן נשארות עם זה שבועיים, שלושה גם, גם אם נשבר להם אחת, שתיים, הן לא מסירות את זה. וזה אסור, כי הדבקת ציפורניים זה לא בנייה. בנייה אנחנו סוגרות, אוטמות את החומר. והדבקה זה רק דבק, הן שוטפות ידיים, הן מתקלחות, זה מתחיל להיפתח, מתחיל לחלחל מים ולכלוך, וזה לא בריא וזה לא טוב. קל וחומר, אם את מדביקה את הטיפס, ברור שאת צריכה להימנע מבועת אוויר. איך בדיוק להדביק את זה? קשה לי מאוד להסביר לך דרך סרטון ביוטיוב, אבל באמת מה שחשוב, ואת יודעת את זה, לא להדביק עם כיסא אוויר, לא להדביק עם בועות.
שאלה שנייה, היי רחלי, ראיתי שאת מייבשת את האקריל במילוי, באיזה מכונה וכמה דקות, כי לא לימדו אותי שצריך לייבש אקריל. השאלה הזאת נשאלת כל כך הרבה פעמים, כמעט בכל סרטון שאני מעלה לערוץ שאני עובדת עם לקוחה, אז שואלים אותי בתגובות למטה, איזה מכונה הזאת? זו מכונת איבוש. זה בעצם סוג של וינטלטור, לא סוג, זה וינטלטור, שפעם הייתי נעזרת בה לייבש את הלק. אז כן, זה עושה פו-פו, וינטלטור, אבל הרעיון הוא שהלקוחה, כי יש לה תכונה כזאת אחרי שאנחנו שמות חומר, לראות מה הם הפסידו בפייסבוק, ואז הן מתחילות לתקתק. רק שמתי חומר, אני רוצה שהוא יתייבש, שהוא יתייבש טוב, לא שהיא תתחיל ללחוץ עם האצבע יחד עם החומר שהוא טרי עליה. אז אני אומרת לה פשוט להכניס את המכונה, אפשר לחיות בלעדיה, אבל בעיניי חשוב מאוד להגיד ללקוחה לא לגעת בכלום ולתת לאקריל להתייבש כמו שצריך. שאלה שלישית, היי רחלי, אחרי הרבה שנים של אהבה לתחום והתעסקות עם ציפורניים כתחביב, למדתי ומנסה להפוך את זה למקצוע, ואני צופה בך המון ורציתי להגיד לך כמה את מדהימה ומחזקת. רציתי לשאול אותך גם שאלה, איך את עושה ציפוי לציפורניים טבעיות לפני לק ג'ל? יש לקוחות עם ציפורניים דקות נורא והלק לא מחזיק עליהן ולא רוצות בנייה, מה אני עושה? הציפוי שאפשר לעשות לציפורן טבעית זה או בטבילה או בג'ל, זה שני הציפויים שאת יכולה לבחור לעשות אותם, במיוחד שיש ציפורת שהיא מאוד מאוד דקה, אז באמת מומלץ לעשות לציפור. שאלה רביעית, שלום רחלי, האם בשיטה משולבת יש צורך בשימוש בפריימר? לא, אין שום צורך באף חומר מקשר, כי דבק לא זקוק לעזרה, דבק זה דבק, אז את לא צריכה לשים סוג של חומר מקשר בשביל לקשר את החומר לטבעית, אף חומר. שאלה חמישית, שלום רב רחלי, אני מאוד אוהבת את העבודה שלך, יש לי בקשה, רוצה טיפים שלא לעלות עם האקריל על האור. אני לא כל כך יודעת מה להגיד, כאילו, כן, אין לי מילים, האקריל בשביל לא לעלות על האור צריך לשים אותו רחוק, לא יודעת מה יש לי, פשוט אני מבינה את השאלה ולא מבינה אותה, כאילו יש דבר כזה שאת מבינה ולא מבינה. קודם כל, עם האקריל לא מתקרבים לאור, לא מתקרבים לסי, לקטיקולה, לא מתקרבים. עכשיו, אני מניחה שמה שקורה זה שהאקריל גולש לך ובשיופים קשה לך, ולכן את בעצם רוצה טיפ לא לעלות עם האקריל על האור. הטיפ שאני יכולה לתת לך זה להתאמן איך לקחת כדור נכון ולהניח אותו על הציפורן. כשאני מניחה את הכדור על הציפורן, הוא יושב, הוא לא זז לי, הוא לא עושה מה שהוא רוצה. יש משפט שאני חוזרת עליו כל הזמן בערוץ, אני שולטת בו ולא הוא בי, וזה ממש ככה. אני יודעת שלפעמים המשפטים שלי מאוד מאוד מצחיקים, אבל הם הכי ברורים. אני לא מדברת בשפה כזאת של מורה, אני מדברת הכי פשוט והכי ברור. אני צריכה לשלוט בו ולא הוא בי, פירושו שהוא לא יעשה מה שהוא רוצה, הוא לא יעמוד לי ויהיה לי יבש ויהיה לי קשה לאבד אותו, הוא לא ינזל לי לכל הכיוונים ואני לא מצליחה להשתלט עליו. הטיפ שלי זה לדעת לקחת את הכדור בצורה מושלמת ולהניח אותו על הציפורן, ואז אין לך שום בעיה לא להתקרב לאור. אני מקווה שזה עזר. שאלה שישית, היי רחלי, רציתי לבקש ממך סרטון הדרכה של השלב הראשון בבנייה חדשה, שיוף הציפורן הטבעית, התאמת הטיפסים והדבקתה, כי לא מצאתי משהו כזה. מאמי שלי, גם לא תמצאי, כי זה שלב שאני לא רוצה להראות את זה בערוץ, כי הערוץ הוא לא בית ספר, אני לא מלמדת כאן בניית ציפורניים. הערוץ הזה נבנה לאט לאט כדי לעזור לבונות ציפורניים שמתקשות, שיש להם בעיות בעבודה, קצת לשפר להם את הביטחון העצמי,
קצת לתת להם הדרכות על קישוטי ציפורניים, אבל הוא לא בא ללמד את התחום. הטיפים כאן בערוץ, ומה שאני מראה כאן בערוץ, אני יודעת את זה שהוא עזר ועוזר להמון המון המון בונות ציפורניים בתחום, אבל הוא לא בא ללמד את התחום. ואם אני אתחיל להראות כאן עבודה מההתחלה ועד הסוף, אז אף אחת לא צריכה ללכת ללמוד. ובבית ספר לומדים מעבר להדביק את הטיפסים לשף ולשים חומר. יש הרבה מאוד דברים שקשורים לציפורניים, לציפורניים הטבעיות, שחשוב ללמוד אותם בבית ספר. לכן דבר כזה לא יהיה כאן בערוץ, אני לא מראה אותו. שאלה שביעית, רחלי איי, תצפי בסרטון. היא שלחה לי סרטון, האם נתקלת בשיטה הזאת של בנייה הפוכה מתחת לטיפס ואז הצמדתו לציפורן הטבעית ללא כל שיופים? כשראיתי את הסרטון הזכרתי בזה לפני בערך 10 שנים, הטכניקה הזאת יצאה ומכרו לנו קופסה של טיפסים, וזה פשוט נורא. זה נראה על פניו, אני צפיתי בסרטון אבל אני מכירה את זה, זה נראה על פניו מאוד מאוד מושלם. למי שלא מבינה על מה מדובר, לוקחים טיפ, שמים כאן חומר ומדביקים עם החומר ולוחצים ואז מוציאים את החלק הזה, ובקיצור כל האקריל נמרח פה על האור, ולוקחים לוקחים איזה מנקד, איזה משהו כאן, ומתחילים להוציא את כל השריות. אז קודם כל אני ממש נגד זה שאקריל, נוזל, אבקה, דבק, ג'ל, כל החומרים הם על האור. אני ממש ממש נגד זה, ולצערי הרב בזמן האחרון יש אלרגיה מאוד חריפה שמתפרצת אצל הרבה הרבה בונות ציפורניים. התנועה הזאת עם המכחול לסדר את החומר כשהמכחול, השיער המכחול נוגע על האור, היא דבר שהוא אסור לעשות. וכנ"ל לגבי השיטה הזאת שאת מדביקה וכל החומר מתפזר. דבר שני, מאוד קשה כאן לשייף את זה כי אז את מקלקלת, ובעצם אם החומר נגע באור זה יוצר התרוממות. אז היומיים הראשונים היא נראית בנייה מהממת, אבל אחר כך אנחנו רואים את כל הפאקים בשיטה הזאת. אני בכלל נגד משהו שהוא אינסטנט כזה, שהוא צ'יק צ'אק, כי במקצוע שלנו אין כזה דבר למצוא ככה בצורה כזאת קיצורי דרך. סביר להניח שזה לא יעבוד, ובאמת זה לא עובד, וזה לא חדש בכלל. שאלה שמינית, שלום רחלי, כבר חודשיים שאני לומדת את תחום בניית הציפורניים ולק ג'ל. בפעמים הראשונות שהתחלתי לעשות סגירות אחרי מילוי, חאבתי מאוד למודליסטית, וגם לא הצלחתי לעשות סגירה כמו שצריך. פשוט נוצר בור. את השאלות האלו אני מקבלת המון על בנות שיוצרות בורות. אחרי שצפיתי וצפיתי וצפיתי בסרטונים שלך, החלטתי לרכוש את הראש קרחת, ובאמת היום לקחתי אותו למילוי למודליסטית. גם איתו לא הצלחתי להגיע לסגירה טובה. לא מצליחה להגיע עם הראש לאזור הקטיקולה, ואז נוצר בור. אני מתוסכלת, מה אני עושה לא בסדר? קודם כל תרימי מהירות. אחד הדברים שיוצרים לנו בורות זה שבמכונת שיוף המהירות מאוד נמוכה, ואז הוא נתקע באקריל ויוצר לך בור. אז את צריכה לעבוד עם מהירות מאוד מאוד גבוהה. עכשיו, אני לא חופרת באקריל, אני עובדת בתנועות מאוד מאוד מהירות, כאילו אני מלטפת את החומר, וכשאת מפעילה לחץ ובמהירות נמוכה, אז כן זה יוצר בור. עכשיו לגבי ראש קרחת, אני לא יודעת ממי קנית את הראש קרחת, אני מאוד מקווה ממני, כי יש גם ראש קרחת קרמי, ואני נגד הראש הזה, כי אני מבינה מהרבה מאוד בנות שזה מחמם את הציפורן. אני באופן אישי מאוד אוהבת קר הבית, ולכן הקרחת שלי היא מקר הבית. לפני בערך 3 שנים הבאתי לראשונה לישראל את הראש קרחת. אני לא חושבת שיש היום בונת ציפורניים שלא מכירה את הראש הזה, וגם קראתי לו ראש קרחת בגלל הקרחת שנמצאת כאן על הראש. אין כאן מה לא לדעת לעבוד. הקרחת אמורה להיות על האור. אם הקרחת נמצאת על הציפורן, זה אומר שאת לא עושה סגירה. זה אומר שהקר הבית נמצא קצת יותר קדימה, ואת צריכה לעשות סגירה בסי, איפה שיש את האקריל. אז לכן הקרחת חייבת להיות כאן. בנות שמגיעות אליי כאן להשתלמות, והן עושות עליי, הן עושות עליי ציפורניים, וכשהן מתחילות לשייף, כי אני חושבת שזה הדבר הכי נכון לעשות, כי ככה אני מרגישה אותם. אז כשהן מתחילות לשייף, ומתחילות לשייף עם הראש קרחת,
ואז אני מרגישה ואני אומרת לה, עוד תתקדמי, והיא מסתכלת עליי והיא לא מבינה על מה אני מדברת, להתקדם מבחינתי לאור, עוד תתקדמי, ואז היא משייפת, ואז היא עושה את הסגירה המושלמת, ואז היא אותמת את החומר, כי ברגע שאתם מפחדות, כי יש לכם את הפחד מהראש, לא יודעת עד כמה המצלמה תוכל להראות אותו, יש לכם את הפחד מהראש קר הבית שהיינו עובדות איתו לפני שנים, שכאן אין לו קרחת והוא פוצע, מי שלא כל כך יודעת לעבוד, הוא פוצע, ואז באמת היינו מפחדות להתקרב. עם זה אין מה לפחד, זה כל הכיף. אני ידעתי כשאני הבאתי אותו שהיום אפילו תלמידה לא תפצע. תבקשי מהמורה שתבוא אלייך ותיקח לך את היד, זה מה שאני עושה, תיקח לך את היד ותראה לך איך לעבוד איתו, להתקרב לאור, לא לפחד, להרים מהירות, אין מה לפחד. לפעמים אני כל כך רוצה כאילו להיכנס למסך ולהראות לכם, זה באמת עניין של דקה, רק בשביל שתבינו איך לעבוד, וזה באמת לא צריכה להיות שום בעיה. להרים מהירות ולהתקרב יותר. אני בטוחה שלא רק שלא תפצעי, העבודה יותר תזרום לך, יותר בקלות. שאלה תשיעית, וואו, הגענו לשאלה תשיעית. היי רחלי, אני ממש שמחה שנוצרה בחורה כמוך. טוב, אני רוצה לשאול שאלה אחת קטנה. מיד אחרי שסיימת לשים את האקריל, מה צורת הסגירה הכי נכונה, כולל הצורה? אני לא יודעת מאיפה לדבר איתך, זאת הצורה הכי קלה לי. אני מיואשת, אני שנתיים בונה ציפורניים וחוזרים אליי מתרוממויות או בלי ציפורניים. אין לי מי לדבר שיעזור. בבקשה תעזרי לי, לא רוצה לאבד את העבודה שלי. אם חוזרים אלייך עם מתרוממויות, לפעמים זה לא מספיק. זה לא מספיק לעשות סגירות. זה מה שאני תמיד אומרת. אם הנחת את החומר בצורה לא טובה ולא נכונה ונכנס אוויר, זה לא יעזור לך הסגירה, זה יתרומם. זה יתרומם וזה מתחיל להתרומם בצדדים. מתי את רואה את זה? כל 3 ימים. תמיד הלקוחה יוצאת מאיתנו מושלם אחרי 3 ימים, כשיש צמיחה של הציפורן הטבעית כל 3 ימים, אז מתחילים לראות את כל ההתרוממויות. בואי נחשוב על זה רגע. האור שלנו הוא יותר גבוה מהציפורן. ואם החומר נוגע על האור, אם זה פה או בצדדים, אז זה יתרומם. ואז את תראית כל הפס הלבן הזה מסביב, שזה בעצם אקריל שנמצא באוויר, הוא לא דבוק לציפורן, הוא לא ורוד, הוא לבן. המסגרת הופכת להיות לבנה. עכשיו, הדרך הכי נכונה זה לא איך אני עושה סגירה, זה איך אני מניחה את הכדור. זה הסוד, בנות, אני תמיד אומרת את זה. אני תמיד אומרת את זה בסרטונים, תסתכלו בסרטונים של שאני עובדת עם לקוחות. חשוב מאוד לדעת איך להניח את החומר בצורה מושלמת, שהכדור לא יהיה קטן מדי ואז אתם צריכות להשלים, ושהכדור לא יהיה יבש מדי כי אז אתם לא מספיקות לאבד אותו והוא מתייבש, שהוא לא יהיה גדול מדי כי אז אתם מתחילות להוריד את השאריות, יואו כמה שמתי על הזרת, איזה כדור גדול, ושהוא לא יהיה רטוב מדי כי אז הוא גולש לך. כל הבעיות האלו שאת חושבת שהתגברת עליהן, שהנחת את החומר ועכשיו הגיע זמן שיוף, ואת אומרת, טוב, איך אני עושה פה סגירה? אני פוצעת, אני עושה בורות, אני לא מצליחה להגיע, למה מתרומם? זה הכל, הכל מתנקז רק לדבר אחד, לזה. בניית ציפורניים בונים במכחול, לא במכונה ולא בפצירות. ברגע שאת שמה את הכדור בצורה מושלמת, אין לך מה לשייף. 5 דקות שיוף וסיימת את העבודה. וזה מה שאתן צריכות להבין. כי ברגע שאתן מבינות את ההיגיון מאחורי הדברים, ואנחנו לא עושות כמו טוקי, כמו ספר, כמו שלימדו אותנו, יהיה לכם קל לעבוד, יהיה לכם קל להבין מה אתן עושות. אני תמיד אומרת שלימדו אותי כמו מפגרת. תתבלי את המכחול בנוזל, תקחי את ההפקה, בואי לציפון. את באה לציפון, את מסתבכת, את לא מבינה. את יודעת מה את עושה ואת לא מבינה. זה עוד משפט שאני תמיד חוזרת עליו. אז מה צורת הסגירה הכי נכונה כולל צורה? קודם כל צורה זה תלוי בלקוחה.
אם זה בבנייה, אני פחות או יותר בהתחלה מסדרת את הצורה, לא משקיעה בזה הרבה. אחרי זה אני שמה את החומר, את האקריל, לא ג'ל, כי אחרי ג'ל לא משייפים, שמה לה את האקריל ומסדרת את הצורה. ואת הסגירה אני עושה כמו שאני תמיד מראה בסרטונים. קודם אני מתחילה עם ראש קטן, שזה ראש יהלום פושטי, שהוא לא פוצע, הוא לא שום דבר, אני עושה הפרדה. אני לא סומכת על הידיים שלי גם אחרי עשור בתחום, אני מפרידה בעצם את האקריל מהאור. לאחר מכן אני לוקחת את הראש קרחת ומשטיחה את הכל ומדקקת את הציפורת. זו הסגירה שלי, אבל הסגירה שלי קלה. הסגירה שלי נעשית בחמש דקות. למה? בגלל שהנחתי את החומר טוב. לנקודה הזאת את צריכה לשאוף, להניח את החומר טוב. ואז לא יהיה לך יותר שאלה על סגירה, ובטח לא תתקלי בהתרוממויות. אני לא יודעת אם עזרתי לך, אבל לפחות שתביני את ההיגיון מאחורי הדברים שמתייחסים לשאלה שלך. שאלה עשירית. וואי, ירוקה, וגם התשובה כנראה תהיה ארוכה. אז אני אדלק לשאלה 11, שהיא אחרונה. היי רחלי, אני חייבת לספר לך משהו שקרה לי היום לקוחה חדשה, ולא ידעתי מה לעשות. משהו מוזר קרה לי עם האבקה והנוזל. אחרי שהנחתי את הכדור, הרגשתי שהאבקה לא ממש התמזגה עם הנוזל, ואז נוצר כאילו כתם לבן מתחת. למה זה קרה לי? יואו, יואו, יואו. אתן זוכרות, מי שעוקבת אחריי, לא מזמן הורדתי לכם, העליתי לכם סרטון על הטעויות הנפוצות בלקיחת כדור. וכמה שניסיתי לקחת בצורה הזאת, להראות לכם, לא הצלחתי, כי היד שלי כבר לא ככה. אין חיבור, את צודקת. אין חיבור, האבקה לא התמזגה עם הנוזל בצורה טובה, ומה שקרה, יש כאן עודף אבקת אקריל וחוסר בנוזל. וכשאת לקחת את המכחול, את טבלת בנוזל ולקחת אבקה, לקחת יותר מדי אבקה, והנוזל לא בלה אותה. ואז נוצר כתם לבן, בשום אופן לא לשים על הציפורן. כי אם את תשימי על הציפורן, האבקה, הכתם הלבן, יישאר שם. גם אם תשייפי, תצטרכי להוריד הרבה בשיוף, ואז בעצם הורדת את הכדור הקריל. אז תמיד להסתכל כשאתן לוקחות, לוקחות טובלות בנוזל, לוקחות אבקה, יש לכם שנייה להסתכל לפני שאתן הולכות לציפורן של הלקוחה. אין לכם הרבה זמן לבזבז, כי הבזבוז של הזמן אני רוצה שהוא יהיה לכם פה, לאבד את החומר. כי האקריל מתייבש בשניות, אז אני לא רוצה שכאן השניות האלו ייעלמו לכם כשאתם תסדרו פה צד אחד, תלכו לצד השני, זהו יבש ואתם מתחילות להילחם וגם הורסות את המכחול. שנייה, את מסתכלת, אין את זה, את הולכת לציפורן. זהו, השאלה האחרונה. היי רחלי, מה שלומך? הדמות תתתה, אני למדתי המון ממך, מה שבקורס לא לימדו. מבחינת מקצועית, אני מדלקת קצת על הפרגונים, מחמאות. מבחינת העבודה שלי די טובה, מקבלת פרגונים מלקוחות חוזרות בודדות שיש לי. הייתי שנה בבית, לא כזה הלך, יצאתי מהבית כבר 6 חודשים, מזכירה חדר בתוך מכון יופי, במחיר ממש מוזל. בעלת המקום באה לקראתי כי אין לי מספיק לקוחות, בקושי מצליחה ליישר קו. בעלי עזר לי הרבה בעסק הזה, הוא גם עצמאי, ועכשיו גם העסק שלו במשבר למען האמת. אני גם סייעת רופא שיניים, ופשוט בכאב גדול הלכתי ופיזרתי קורות חיים. אמרתי אני אשלב, כי אני באמת אוהבת את התחום, ולא רוצה לוותר, עד שהגעתי לרמה עבודה טובה. מצד שני לא מצליחה להתפרנס מזה בכבוד. אני יודעת שזה לוקח זמן, אבל התשלומים לא מחכים לגמרי. לא יודעת מה לעשות כדי להצליח בתחום. חשבתי כבר ללכת לעבוד בכל דבר. אפילו משק בית עובדת עצות. תראי, את אומרת לי שהעבודה טובה, ואת מקבלת פרגונים מלקוחות. אז אין שום בעיה. אם העבודה טובה, מה שאת צריכה לעשות זה יחסי ציבור. יחסי ציבור ושיווק. זה מה שאת צריכה, את צריכה ממחר בבוקר להתחיל למכור את עצמך. זה לא מעניין אותי למי, למישהו שמוכר חלב ולחם במכולת למטה, כי זה מה שאני עשיתי ואני לא מפסיקה לספר את זה גם בסרטונים כאן בערוץ וגם ככה תוך כדי סרטונים בערוץ. ירדתי לבעל המכולת בשכונה ואמרתי לו שמי שתקנה חלב ולחם תיתן לה 50% ממני, היא תקבל ממני קישוטי ציפורניים, היא תקבל ממני בנייה במתנה, לא זוכרת כבר מה נתתי בזמנו, אבל לא התביישתי לעשות את זה. את הולכת ועושה שיתופי פעולה,
יש לך כל כך הרבה דברים לעשות. אני גם דיברתי על זה לא מזמן, העליתי סרטון על זה, וגם סרטונים קודמים שלי שדיברתי על זה, על שיווק ועל יחסי ציבור ואיך את מוציאה את עצמך ואיך את מוכרת את עצמך. זה מה שאת צריכה לעשות. סליחה. תראי, ואני גם אפנה לכולם, לכל מי שצופה פה בסרטון, בונת ציפורניים זה לא פשוט, זה לא עבודה פשוטה. היום אני יכולה להגיד שכן, כי עברתי את זה, אבל בהתחלה זה לא פשוט, כי אנחנו נלחמות בעבודה, אנחנו נלחמות שהעבודה שלנו תהיה טובה. לאחר מכן, אחרי שהתגברנו על הבעיות בעבודה, אנחנו נלחמות לדעת לעשות פרנץ', וזה לא מצחיק בכלל, כאילו אולי זה נראה פשוט אם את לקוחה במקרה וסתם נכנס לסרטון שלי. זה לא פשוט לבונת ציפורניים בתחילת דרכה לעשות פרנץ', להישאר יציבה, לסרטט את החיוך המושלם שאת אוהבת אותו עלייך, על הציפורניים שלך, ללמוד קישוטים חדשים, להיות עדכנית תמיד בתחום, לקנות מוצרים, להוציאים של כסף. השולחן שלנו זה לא שולחן זול. מה יש לנו עוד? אחרי זה יש לנו להביא את הלקוחות, ואחר כך יש לנו להתמודד מול לקוחות. וגם אני מתמודדת עם לקוחות, ואני מספרת הרבה סיפורים בערוץ הוולוגים שלי, למי שלא מכירה. ואחרי זה את צריכה גם לדעת לשמור על הלקוחות, שהם יחזרו אלייך כל פעם מחדש. זאת אומרת, עבודה של בונת ציפורניים היא עבודה מאוד מאוד מורכבת. אנחנו גם משמשות כפסיכולוגיות, אני אישית מאוד אוהבת את זה, אבל זה מצריך הרבה סבלנות, זה מצריך לאהוב אנשים, לאהוב נשים, ללמוד לייעץ, לאהוב את זה, פשוט לאהוב את זה. אני, כל לקוחה שיושבת כאן על השולחן, זה עולם בפני עצמו. אני פשוט נהנית לצלול לחיים שלה, לשמוע את הסיפורים שלה, לחוות אותם דרך דרכה. זה כיף. את צריכה להיות ככה. כי העבודה שלנו מול לקוחה זה פנים מול פנים. אנחנו יושבות מאוד מאוד קרובות. ואת צריכה לאהוב את זה, לתקתק עבודה מהר, ולעשות חותמת ואבנים בשביל לצאת בסוף היום ולעשות את הכסף, אחרי כמה שנים את תשחקי. וברגע שגם רואים את האהבה שלך למקצוע ולתחום ולאנשים, אז הלקוחה עצמה אוהבת לבוא אלייך. אני תמיד אומרת שבתחילת הדרך אין לי מושג איך הם חזרו אליי. כל העבודה שלי הייתה על הפנים. הכל היה מתקלף, הכל היה נשבר, הכל היה מתרומם. חבל לכם על הזמן. בגלל זה אני גם מאוד מבינה את המקום שאתם כותבות, כי אני באתי מהכיסא הזה, אני עדיין בכיסא הזה. ולכן צריך הרבה מאוד כוחות בתחילת הדרך. אבל את עברת הרבה, כי את לא מדברת איתי על הבעיות בעבודה, את לא מדברת איתי על בעיות של קישוטים, את לא מדברת איתי על בעיות שהלקוחות לא חוזרות לך, את מדברת איתי על יחסי ציבור, על שיווק. זה הרבה יותר פשוט. זה אומר שכל יום את קמה בבוקר ואת אתם יודעות מה? אתמול העליתי, אני לא יודעת מתי הסרטון הזה יעלה לערוץ, אתמול העליתי בערוץ הוולוגים סרטון על היומן שלי, הוא בינתיים התנפח והתמלה, ואני ממליצה לך ללכת לראות את זה. כי ביומן הזה, היומן השנתי, אני בעצם מגשימה את כל החלומות שלי, אני כותבת את כל ההשראה שלי, את כל התוכניות שלי. זה לא רק לקוחות, זה לא רק פגישות, זה המון המון דברים. וכשאני מוציאה את כל מה שיש לי בראש לפה, ואני עושה תכנון שבועי ותכנון חודשי, ואני כותבת את המטרות שלי, בסופו של דבר אני מגיעה אליהם. כי אם הכל בראש, ואת קמה למחרת, ויש לך לעשות את זה, ויש לך לעשות קניות, ולילד יש חוג, ואת נוסעת לאיזשהו מקום, עוד יום ועוד יום ועוד יום עובר, ואז את מגיעה לסוף החודש, ולא עשית שום דבר. וכמו שאת אומרת, התשלומים לא מחכים. אני כשישבתי בבית לפני עשור בתחום, לא היה לי בדיוק את היומן הזה שהייתי רושמת. הייתי רושמת על פתקים ודפים, אבל הייתי רושמת. והייתי אומרת לעצמי מה אני רוצה השבוע הזה להשיג, והייתי פועלת, והייתי לוקחת דף ועת, והייתי רושמת, אני אלך למקום הזה, אני אציע את עצמי, אני אלך ואני אעשה את זה, ואני אפרסם את עצמי, אולי אני אלך לפה ואני אתן דברים ממני, והוא יעשה, נעשה איזשהו סוג של שיתוף פעולה. הייתי יושבת ורושמת את הכל. אולי זה נשמע טיפשי, אולי זה נשמע דבילי, אבל זה עובד. כי אצלי זה עבד.
ככה התקדמתי משבוע לשבוע, על כל תוכנית, על כל מטרה שהצבתי לעצמי, עשיתי וי, ואין גאווה יותר גדולה מזאתי, כי אני עשיתי את זה בעשר אצבעות, ואם אני עשיתי את זה, יש סיבה שאת לא יכולה לעשות את זה, כאילו, אני אין לי ידיים מזהב, ואין לי ראש יותר חכם ומבריק משלך, אני בטוחה שאת אישה מאוד חכמה, כי אין על אנשים, ואת כן יכולה לעשות את זה, אז פשוט תקומי מחר בבוקר, תקחי לך יומן, זה נותן לקנות יומן ולהתחיל לכתוב ולהתחיל לתכנן, זה נותן תמריץ, זה נותן דרייב להתחיל לעשות משהו, ולא שהדברים באוויר ולא כתובים והכל מתנקז בראש ואת יושבת נו ומה אני אעשה ואיך אני זה, להוציא את הכל, לתכנן את התוכניות, להגשים את כל המטרות שלך בזה שאת עושה וי על כל מטרה שהגשמת, ואם לא הגשמת אותה השבוע את מעבירה אותה לשבוע לאחר מכן, ואת כותבת בסוף החודש, אין מצב שאני גומרת את החודש מבלי שהגשמתי את המטרה הזאת, זה לא כזה קשה, אני מבטיחה לך, כשאת מתחילה זה הכל זורם ומאוד קל. זהו בנות, אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון, אני באמת משתדלת להכניס כמה שיותר שאלות, אבל גם ככה 10-11 שאלות זה סרטון מאוד מאוד ארוך. אני מקבלת המון המון הודעות של תודה, מרגשות מאוד, הודעות בפייסבוק, אני קוראת אתכן, כן, אני לא מספיקה להשיב לכולן, אני מקבלת הרבה ברכות לשנה החדשה, אני רוצה לאחל לכולכן בחזרה, שתהיה לכן שנה טובה ופוריה, בריאות, הדבר הכי חשוב, בריאות, הצלחה, שתגשימו את כל המטרות שלכן, תלכו ככה, ראש בקיר, לא לוותר, ממש לא לוותר, אתן יכולות להגיע לזה, לא להתייאש, גם אם נפלתן, תקומו, דווקא במקומות האלו אתן יכולות לצמוח הרבה יותר גבוה. תודה שצפיתן ונתראה בסרטון הבא.